ההבדל ולהגיד מה זה בדיוק. מה שאנחנו קוראים סמיכות גאולה לתפילה. מה זה אומר? טוב, גמרא ברכות מתחיל עם מה? היא מדברת על זה, נכון? והיא מתחילה עם מתי. אם היא מתחילה עם מתי והיא מדברת על זה, שבאותיות מתי יש אותיות, בואו נכתוב את זה, נסתכל, מתי, אתה רואה פה יש אותיות אמת באמצע, ויש אותיות מם וי' כאן. אז ידוע שהמי הוא הדבר הכי עליון שיש בעולם. בעצם אומרים מי זה מי ברא אלה, אבל המי בשורש הקדמוני, הוא מתחבר עם אפשר להגיד מלכות דאין סוף, והיו צפירות שיצאו מכתר, ממלכות דאין סוף יצא כתר העולמות עם י' צפירות. לכן מתי, כשהוא מטריל בעצמו, אז הוא אומר מהמלכות דאין סוף עד האמת, המם של מתי, זה כמו המם שמחזיק את כל העולמות בתוכו. וכל העולמות יצאו מהמם הזה כמו רחם של כל העולמות. אז כל העולמות יצאים עם סדר אותיות וסדר של י' ספירות מ10 הספירות הראשונים, והאמת באו נשלח למטה. לכן כתוב אמת מהארץ תצמח. אז לכן זה אומר שאפילו שאם בפרוססוס, בתהליך של הבריאה מתחילה קודם כל צמצום. הבריאה עולה עד שבירת הכלים, אוקיי? שבירת הכלים, ואחר כך מתחילים הכל מאפס בחזרה, ולידת עולם חדש, שזה השלב השלישי, כי השלב הראשון זה אפשר להגיד, כללי, זה האופרציה האלוהית הזה כדי להביא את העולם לבריאה. אז האופרציה הזאת נקרא צמצום, אוקיי? אז הצמצום הזה מצמצם, סך הכל הוא מצמצם הנקודה אחת מכל האינסופיות שלו, זה אפשר להגיד מכאן מתחיל מלכות דאין סוף. אז מכאן יוצא היות חוכמה קדומה, שזה התחלת 10 הספירות שבהם יהיו מסודרים העולמות, אתה מבין? ולכן המי הוא למעלה, זה הדבר שכל דבר וכל בריאה דורשת ומחפשת אותו. לכן ברא אלוהים אותיות מי ברא אלה. אוקיי? אז זה סוד העליון, זה סוד גדול. אבל בשורש, לדעתי, ואני יכול להתווכח עם מי שרוצה על זה, הוא יכול להגיד לי, לא, השמוע מי זה הבינה, אוקיי? זה הבינה בשבילך, זה הבינה בשביל הספר. אבל בשביל האבסולוט, אם אתה רואה את זה בצורה החלטית, יש אופרציה ראשונה של האין סוף כדי להתחיל להיות בורא עבור העולם שהוא בורא, זה לא אומר שלפני זה הוא לא ברא עולמות אחרים. הוא לא הפסיק לברוא עולמות, לכן הוא תמיד אין סוף ותמיד בורא. אבל בשבילך הוא בורא ממטל שמטריל העולם שאתה נמצא בו להיות נברא, יצור, מעוצל קודם כל, נברא, יצור, ואחר כך נעשה. אז כשהוא נעשה אתה נולד בו. ואתה מתעורר ורואה שיש עולם לפניך. אבל זה העולם שלך, שאתה חי בו.
זה מה שמקיף הוקרה, זה מה שכשאתה פותח עיניים, אתה רואה עד סוף הגלקסיות, מה שאתה יכול לראות, עם טלסקופ אתה רואה יותר רחוק, אבל בעצם זה עולם שלך. אפילו שאתה דורש עד הבינג בנג, ואתה לא רואה מה שיש בחומר השחור, שככה קוראים הפיזיקאים החומר השחור, שהוא 90% מהחומר שאנחנו רואים, אז זאת אומרת מה נשאר? אז זה 90%, זה בספירות שהן מעל ספירת העולם הגלגלים, שכולל כל העולם העשייה, שאתה יכול לדרוש עם המצפה חלל רחוק, יובל או מה שאתה רוצה, אתה מבין? אבל עכשיו, מה נשאר? נשאר 9 ספירות לפני. אז לכן, יש 90% שאתה אפילו אתה לא רואה, כי נקרא מטריה רחוקה, מטריה שחורה, מטריה רחוקה. וכל מה שאתה קורא, שעולם שאתה רואה אותו, זה נקרא תורה שבכתב. אבל מאחורי לתורה שבכתב הזה, הוא כתב את התורה שבכתב הזה עם תורה שבכתב שאנחנו קיבלנו בקוד, שזה סוד הקוד של כל העשייה. כל העולם העשייה. עשוי, אבל מה זה? לפני לכתוב, כי העשייה, הכתיבה זה עשייה. הדיבור זה יותר שייך ליצירה. והמחשבה, כאן היא יותר רשומה לבריאה וחלק באצילות. אז לכן, יש תמיד החלק שאתה לא רואה, אז זה בא מאיפה? מתורה של האש השחור שכותב על אש לבן. אז התורה שאתה רואה, זה העולם שאתה רואה. תורה זה לא דת, זה לא דת, זה לא פולקלור. זה יכול להיות קצת דת וקצת פולקלור, אבל זה יותר דעת ומודעות. דת זה כבר ירידה במשמעות התורה הראשונית שניתנה לנו. לכן, לפי תורה מקורית, יש את מה שנקרא תורה עליונה, אפשר להגיד, שהיא אבסטרקטית והיא כותבת את העולמות, כן? היא קוראת את העולמות, זה כבר בשלב של יצירה, אתה בכלל לא רואה את זה. אי אפשר לצפות את זה עם טלסקופ, אי אפשר לראות את זה עם עיניים. אלא אולי אתה מפעיל העין של החזה, שנקרא העין של הלב חכם, אולי אפשר לחזות את זה. אז כמו שהנביאים היו מצפים על ידי זה, הם היו רואים מה יש ביצירה, מה יש בבריאה, מה יש באצילות. אוקיי, אז לכן, בין המטריה השחורה הזה, שזה לא מטריה רגילה, זה הכל כאילו אתרי, אתה מבין? מה זה מטריה? מטריה חומר. זה חומר לא גשמי, זה חומר אתרי, היולי. אבל זה מאחורי להיולי הזה, מה שמנהיג אותו, זה כבר מסתתר שמה יצירה, מסתתר בריאה, ומאחורה מסתתר אצילות. ומעל האצילות מסתתר הכתר, זה רק שמנהיג את כל העולם שלנו. אבל הגוף של העולם שלנו זה העשייה. אתה מבין כל מה שמבין? כן, מבינה גם כאן. אז זה החומר, זה העשייה. העשייה זה הגוף. והנפש של העולם. הנפש העולמי הכללי. בגוף ובנפש העולמי הכללי הזה, הוא לא לבד. יש עוד הרבה. אז לכן אפילו שאנחנו מצפים, אם מצפה חלל עד הבינג בנג, כמו שאומרים המדענים היום, אוקיי? הם מגיעים עד הבינג בנג, הם רואים מה שהיה לפני 15 מיליארד שנים, כשהתחיל את הופעת האור, שיצא יש מאין והתחיל מנקודה קטנה של אור, להתפשט והחומר התפשט ונתן כל המטריה שלנו. אוקיי, זה ידוע. היום זה, גם התיאוריות פיזיקלית הם מתחברים טוב עם הקבלה. עכשיו, בכל זאת, זה בינג בנג שלנו. זה תחילה של העולם שלנו. אבל יש תחילת עולמות בבורא עולם. מאין קץ או מאין סוף זמן לפני ומאין סוף זמן אחרי. אז לכן לברוא עולמות ובורא עולמות הוא תמיד.
לכן אלו שאמרו, לא, אין נצחות המטריה, אין נצחות המטריה של העולם שאתה חי בו. הם היו צודקים. אבל אלו החכמים שאמרו, כן יש נצחות עולמות, כוונה לנצח שהוא בורא וברא תמיד, לכן זה לא מתחיל מההתחלה וזה רק ההתחלה הזאת, רק הנקודה הזאת, הוא עבד לא, הוא עובד על כל נקודה. אין סוף, והאין סוף בנוי בכל מקום עולמות. אז לכן יכול להיות שיש פה ציוויליזציה בעולמות אחרות, לגמרי שמעולם שלנו, ושהאצילות, בריאה, יצירה ועשייה לא שייכים לאצילות, בריאה, יצירה ועשייה של העולם שלנו, ועוד יותר הכתר. אבל מי בונה כל זה? מי ברא אלה? זה יוצא מהמלכות אין סוף, שהוא הרחם שבונה כל העולמות, ותמיד זה מתחילים יוצפירות ומחכים עד שהאמת תצמח ואנשים יתחילו להבין וייכנסו בעולם של המורה בענווה, בלי להגיד אנחנו הכי גבוהים, הכי גדולים וזה העם הנבחר וזה ככה, ויקבלו בענווה מה שהוא רוצה לתת, כי הוא רק רוצה לתת. רק כשאנחנו עושים חשבונות איתו, ועל ידי החשבונות האלו אומר אתם רוצים ללכת לפי חוק חשבון, בבקשה תנסו, זה בחירה חופשית שלכם. תסתובבו במעגל של הזמנים עד קץ הימים, תאחרו המקסימום קץ הימים אפילו עד סוף החישנה 6,000, וכשתחזרו למעלה תיכנסו למלכות האמיתי, משוחרר מהתרדמה. כן, אתם תגידו מה השכר שלנו, אז הוא יראה לכם השכר לפי זכות. כולם יגידו, זה שכר יפה, ברוך השם, על כל מצווה שעשינו היה ככה. טוב, בגלל שחשבת. עכשיו תראה מה שאני רציתי לתת לך. הוא יראה לכל אחד מה הוא רצה לתת לך. לא. אז הוא יגיד, בכלל אין השוואה בין מה שאני קיבלתי על פי זכות ומה שהוא רצה לתת. אז ענווה, תשתוק, תקבל, כי אין מה לעשות. הוא רוצה לתת. אבל אם אתה רוצה לסגור את הרצון לתת ולהפעיל חוק אחר של תורת הגלות, שאומר, צריך לזכות בכל דבר, ועושים ג'יני זכויות וחשבונות עם בורא, אז מאחרים הגאולה, ומאחרים שמה שהמלך שמולך על כל העולמות רוצה לתת לכולם. זהו, פשוט מאוד. אין לי מה יותר להגיד. אז כל אחד בוחר מה שהוא. רגע, אמרת 6,000 שנה, אנחנו 5,000 ומשהו שנה עכשיו, נכון? משנת 1936, שזה היה 1936, אנחנו נכנסנו כבר בזמן של החישנה. מה זה החישנה? זה הסוף כאילו? לא. הסוף? החישנה זה לא חייב להיות שבבחינת זכות אנחנו יכולים להביא את הגאולה. המשיח והגאולה. אז מזמן זה אנחנו, מה קורה? אנחנו מקבלים את האפשרות לקבל החישנה כל יום, אם בקולו נשמע. אבל אנחנו יכולים לדחות. אם בקולו נשמע זה לא אומר זכויות. פשוט בקולו נשמע. לא רוצים לשמוע בקולו. מאחרים מסתובבים במעגל התרדמה, במעגל של המבוך, מבוך גמטריה חיים. אתה רואה, כל החיים אנחנו יכולים להסתובב במבוך, ולא מוצאים פתח של יציאה. אבל יש דרך קצר. יש דרך שהוא מביא לך חוט, שהוא מרים אותך והוא מראה לך כל המבוך, ואתה יודע איפה היא היציאה. יש לך את היציאה, יצאת, אוקיי? אתה חוזר למבוך, המבוך בשבילך הוא כמו ארמון. זה ככה, זה הבסיס. המבוך זה כבר הופך להיות ארמון.
רק ארמון שאתה מכיר איך הארמון הזה עובד. אלו שבמבוך עוד לא מכירים ולא רואים. אז הבעיה, כל הבעיה היא תהיה מה? עכשיו, להוכיח לאחרים, לתת להם להבין שיש אפשרות לצאת מהמבוך, וכשיוצאים, רואים קודם כל איך יצאת מהמבוך. יוצאים מהמבוך, כשאחר כך חוזרים מהמבוך, זה נעשה ארמון, אז מתחילים להכניס לאט לאט בתוך עולם של תרדמה, שהוא נקרא עולם של תרדמה, כולם לאט לאט להפוך אותם להיות קשורים עד שכל האחרים מעולם התרדמה יהיו מתעוררים, כבר הופך להיות בקשר ישר עם המלכות האמיתית שמעל התרדמה. זה מה שאני רוצה להעביר. מי שמבין יבין, אין הרבה שזוכים לזה, אין הרבה. אבל, אז לכן האמת הוא באמצע. וכל הברכה הרשומה מבריאת העולם בראשית ב' עם ב' גדולה, יש 3 תהליכים בבריאה. ראשית א', ראשית ב' עם ב' קטנה שמסתיים עם השבירה. אתה מבין? הכלים, אתה לקחת את זה, בטח שמעת את זה. שבירת כלים זה כן, כאילו ריבוי אור, לא? כן, כן. ואחר כך סדר הדברים, מסדר את הדברים, ותהליך שלישי, תיקון. הכל זה אחד, אבל רק זה 3 שלבים. צריך להבין את זה. עכשיו, כשאומרים שבירת הכלים בגלל הריבוי אור, הריבוי אור הזה הוא לא תלוי בעליון שיורד בתחתון. ומה זה תלוי? שבירת כלים? או, טוב מאוד. אני אגיד לך. שבירת הכלים זה בגלל שאני לא הולך ישר. אם אני הולך ישר עם בורא העולם, לא יכול להיות שבירת הכלים, אלא כדי ללמד אותי מה גורם שיש שבירת הכלים. אז אחרי שאני לומד את זה מהעליון, אם אני זוכר את זה, זכיתי לזה, אני יכול להסביר. אתה מבין? למה לדוגמה קרה שבירה למלאכים? כי כל אחד לא הלך ישר. כל אחד רצה לקחת את האור בשבילו. כל אחד חשב שהוא האלוהים והאחרים זה לא אלוהים. אוקיי? זה כמו היום. זה רצון לקבל. היום זה אותו דבר. במערכת התרדמה, כל הדתות יש מנהיגים. וכל המנהיגים, שבכל הדתות, אני אומר דתות מונסטריסטיות, אוקיי? אם אתה לוקח היהדות, ראשון איתה. מה זה? יש לך דוגמה עם ה-24 תלמידים של רבי עקיבא, הם עשו כולם חטא המלאכים. זהו, כולם עשו אותו דבר ביותר קטן. זה לא היה במצב של עולמות, זה היה במצב מיקרוקוסמי, אבל כל אחד בפני עצמו הוא קיבל מה שנעשה ביותר גבוה. אחר כך, בכל ההיסטוריה, בכל הגלות, התחלנו חילוקי דעות, מחלוקות, אחד נגד השני, הסבירו. מה זה קנאת סופרים הרבה חוכמה? הפרקי אבות אומר קנאת סופרים הרבה חוכמה, תסביר לי איך אתה מכיר את זה, איך אתה מבין את זה. לפי תורת הגלות, תגיד מה שאתה קיבלת, מה שאמרו לך באלף מקומות. אם אתה רואה תלמיד חכם עכשיו לומד תורה כל היום והוא יודע דברים, וזה אתה מקנא בו קנאה טובה, שאתה רוצה להיות גם מלא בתורה. אבל בקנאה טובה הזאת, אפילו בקנאה טובה הזאת, אתה אומר, טובה, כן. יש קונקורנציה. מה זה? יש קונקורנציה. מה זה? יש קונקורנציה. קונקורנציה זה כמו
בדרך כלל קנאה צריך לברוח. תודה לחז"ל, אבל תודה בדבר לחז"ל, כזה מותר. תודה לחז"ל, מותר לחז"ל, אוקיי, אתה יודע מה? אני לא רואה את הדברים ככה. סליחה שאני לא רואה כנגד חז"ל איך שהסבירו בגלות. יש לי עין טיפה יותר למעלה וטיפה יותר קדימה וטיפה יותר מתקדם לדרך החיים ולדרך הגאולה. ואני אגלה לך עכשיו. פשוט, סליחה. והעין שלי הוא ישן מאוד. ישן מאוד, זאת אומרת, הוא בא מגלגולים שבאו הרבה לפני גלות בבל, הרבה לפני גלות בבל, שהמשיכו גם אחרי גלות בבל וראו את ההבדל, והמשיכו גם בתוך הדורות וראו את ההבדל. אתה מבין? לכן העיניים שלי הם יכולים לראות בזמנים, הם עדים מהזמנים. ואני אגיד מה רואים העיניים שלי. לכן פה אני מחלוקת עם כל הטרדיציה הזאת. אבל שתבין שהמחלוקת הזאת היא דווקא טובה. כי אני לא במחלוקת, בוויכוח, כי אני לא מתווכח. אני פשוט אומר, זה היה תורת הגלות. עכשיו, איך רואים את זה בתורת הגאולה? רואים את זה בצורה אחרת, בעין אחרת. כך, אומרים שהמשיח יעלה לכן ציפור. מה זה הכן ציפור? מה זה הכן ציפור? זה האחד שלו, אחד. זה אחד. שהכוכב הזה שנקרא כן ציפור, זה כוכב שנמצא באמצע המשולש. שלושה כוכבים שמקיפים אותו כמו משולש, משולש גמטריה י' כו' כ' כפול י' כו' כ'. הוא נכנס שם באמצע המשולש הזה, ושם יש כוכב ושם הקן. מה עושה הציפור הזה? למה נקרא קן ציפור? קן זה מזכיר לנו קן. דוד המלך כתב קן תהילים. מבינים שמשיח יעלה בקן ציפור. אולי יש קשר בין קן תהילים וקן ציפור, אולי. אם אומרים לדוגמה שהשם העתיק של גלקסיה זה היה זמר או נהר דינור, אז מבינים שאם זה היה זמר, שכל המזמורי תהילים זה פשוט פיוטים גלקטיים. אנחנו הפכנו את זה לתפילות של דת, אבל זה פיוטים גלקטיים. אז אם זה פיוטים גלקטיים, עם כל פיוט, מה יש בקוד? איך הוא בורא ויוצר המערכות גלקטיות לפי סדר התהילים האלו. ובכל החלל של עשייה, שרומז ספר תהילים, כי הוא שייך למלכות ועשייה והנתיב 32, הכל מבוסס כך. אוקיי? הגלקסיות מתפשטות וממקרו גלקסיות, זאת אומרת, סופר גלקסיות גדולות, עננים סופר ענקיים, שמולידים עננים יותר קטנים, שבהם יש גלקסיה שעובדת בספירלה כזאת או כזאת, או בצורה כזאת, או בצורה כזאת, או בצורה כזאת. לפי המזמור זה אומר איך גלקסיות נוצרות. אנחנו מבינים את זה? לא מבינים כלום. חושבים שמבינים? לא מבינים כלום. זה תלוי בידיעה של איך כל מזמור ומזמור פועל עבור בורא, ומה המפתח של המזמור, ומה החותמת של המזמור, וכשהחותמת של המזמור רשומה עם האותיות של חותמות של זע ונוק, לא מבינים מה זה אומר בכלל, בינתיים, אבל לאט לאט תבינו איתי, אני אראה לכם הכל, ולאט לאט אני אראה לכם. אני לא סתם מדבר, שהכל חומר מאחורה. וחומר ששקול מאוזניים של צדק של עתיק יומין. מה זה עתיק יומין? עתיק יומין, עתיקה דכל העתיקים. זה הכי גבוה שיש. הכי גבוה שיש זה שברא ויצר כל העולמות מאז שהתחילו להתייצר. נקרא עתיקה דכל העתיקים. אוקיי? טוב. זה כתר דכתר. עכשיו, כשהעולמות התחילו להיברות,
וגלקסיות יצאו לפי הסדר הזה, אז הקדוש ברוך הוא חותם את העולמות. כל עולם מקבל חותם המלך. אז לכן יש בכל מזמור ומזמור חותמת משלו. באותיות מסוימות, עם עיגולי עיניים. שהן אותיות שנקראים חותמות של זה. של זעיר אנפין. אבל יש גם חותמות של נוגבה. יש גם חותמות של אבא ואמא. יש גם חותמות של אריך ועתיק. כל חותם וחותם זה חותם. ככה. אז התהילים שחתומים בחותמות של נוגבה, זה חותמות. הכל מרומז את התהילים שעומדים במלכות של עשייה. כל אלו שחותמים בחותמות של זה, הם עומדים על החותמות של השישה רקיעים שיש מעל רקיע הווילון. וכל אלו שחתומים בחותמות של אבא או של אמא, הם ברקיעים של אצילות, של שמיים של אצילות או של שמיים של בריאה. זהו. ידוע שבבריאה יש 395 שמיים בבריאה, ויש 955 שמיים באצילות. אבל מה כל שמיים כולל? כמו כל הגלקסיות שיש בחלל שלנו, או בכל אחד מהרקיעים שיש, אותו דבר יש שם. כל רקיע זה כולל הכל מה שיש פה. אז תנסה לחשוב. כן? טוב. עכשיו, מי המי? המי הוא הרחם הזה, שהביא כל הזה. כשזה יגיע במלכות, כמו שיש חותמת של אמת. אז יש חותמות שהמלכות מביא, החותמות. למה תמיד כתוב שהמלכות מביא את החותמות. מה זה החותמות האלה? החותמות זה חותמות שהמלך, שהוא למעלה, שהוא בעצמו הכתר, אפילו שיש שאומרים שזה לא הכתר, אבל הוא מעל הכתר, אבל הכתר בעצמו זה גוף המלך, אבל מעל הגוף יש נשמה וכו' וכו'. אז יש הגוף העליון. אבל למה כתר זה גוף המלך? כי כתר זה גם מתחיל 620. כמו שיש תרי"ג מצוות, שהם גם קיימים בעולם העליון, ויש 7. אבל הקדוש ברוך הוא לא דמות הגוף, נכון? ויש 7 קומות באילן הספירות, 1, 2, 3, 4, 5, סליחה, 1, 2, זה דעת לא. אבל אם יש פה יסוד ולא הולכים מלכות בסדר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 קומות, אוקיי? ה7 קומות פלוס 613 זה 620. רגע, כתר שהתכוונת, למה התכוונת כתר?